הצורות, הדרכים בהם אני משתמש בניהול הידע. שלום, שמי סולומוביץ' ליאור. בימים אלה אני התחלתי את עבודת הדוקטורט, ומבחינתי ניהול ידע זה כלי מאוד מרכזי בעשייה שלי. ברור לי לגמרי שאם אני לא אנהל את הידע בצורה נכונה, יהיה לי קשה מאוד למצוא את מה שאני מחפש ולעבוד בצורה מסודרת. מטבעי אני לא כל כך בן אדם מסודר, ולכן להיות מסוגל לסדר את הכל במחשב ולמצוא ולחפש את מה שאני רוצה למצוא זה עניין קריטי עבורי, ואני באמת משתדל לעשות זאת נכון. זה אומר שבעצם העבודה שלי מסודרת בצורת מחיצות, שכל מחיצה יש לה את הקטגוריה שהיא מתייחסת אליה, וזה אומר גם שכשאני זקוק למשהו אני יודע מיד למצוא אותו, בגלל שיש לי איזשהו מושג איך אני בעצם סידרתי את הדברים מלכתחילה, יצרתי איזשהו עץ מחיצות שברור לי לגמרי מה כל דבר ואיפה נמצא כל דבר. מלבד זאת בעבודה, אני עובד בתחום שמשלב טכנולוגיות וחינוך, וגם שם, גם אם זה קשור, אני גם עושה קצת בבניית אתרים וכדומה. וכשזה מגיע למקומות האלה, אז גם כן, אני מאוד מאוד חשוב לי להיות מסוגל לדעת איפה כל דבר נמצא. אנחנו עובדים עם מערכות סגורות שונות, שגם בהם כמובן הנגישות לידע והרצון באמת שכולם ישתתפו בידע הוא מאוד מאוד משמעותי, והמשמעות היא בעצם שכשאני שם חומרים, אני יוצא מתוך נקודת הנחה שאנשים אחרים גם יצפו בהם, וזה מצוין בגלל שבצורה כזאת אנחנו יוצרים תיעוד, ואני נותן בעצם לאנשים אחרים הזדמנות לראות מה עיקר העשייה שלי, ואותו דבר גם ביחס אליהם, ואז אני מקבל איזושהי תמונה מאוד מאוד ברורה. אני אולי מתבטא גם בדברים קטנים כמו האוטלוק או האימייל. אנחנו כל הזמן ככה, אנחנו איזושהי קבוצת עניין שכל הזמן שולחים בינינו לבין עצמנו אימיילים ומגיבים אחד לשני, ולאט לאט ככה נצבר לו הידע. יש גם כמובן בג'ימייל יש אפשרות ככה לראות, בג'ימייל זה מחולק ככה לגושים ההודעות, אז אתה מקבל איזושהי תמונה מאוד ברורה לגבי איזשהו נושא מסוים שהחלטנו להתדיין עליו, וזה ממש טוב, כי בעצם ככה אני מקבל את כל התמונה, ובסופו של דבר זה החלק המשמעותי, הרצון לשמר את המידע, לקבל תמונה ברורה, ו... ובאמת מהבחינה הזאת שפו גדול לג'ימייל, כי אני חושב שהם עשו דבר מאוד מאוד יפה. זהו, מה עוד חוץ מזה? באמת אאוטלוק, כל המיטינג שלי למיניהו וכדומה, אני עובד עם האקסצ'יינג', אז זה פתוח לכולם, כולם מסוגלים לראות מה קורה, איך קורה, וזה גם נותן לאנשים אחרים באמת הזדמנות להיות מסוגלים לראות את העשייה שלי ולהתחבר אליה או לא להתחבר אליה, ואם אני זמין או לא זמין, וזה דבר בהחלט שאני מעריך אותו. חוץ מזה, אני גם עוסק בכלל ניהול ידע, ככה קראתי על זה לא מעט ספרים, ואני מרגיש שככה הנושא הזה הוא מאוד מאוד בוער, בגלל שברור לי לגמרי שכל ארגון שהוא חפץ חיים חשוב מאוד שיהיה לו איזשהו מאגר דאטאבייס ניהול ידע שבו הוא יוכל להזין, להוציא חומרים. הדבר הזה מתחבר גם לעבודת הדוקטורט שלי, בגלל שבמהלך הפרויקט שהם עושים, שעליו אני בעצם מעוניין לעשות את הדוקטורט, אותם מדובר בעצם בבתי ספר שאמורים להיות מסוגלים לשלוף מידע, להוציא ולהתדיין יחד, לייצר דיונים משותפים. כל הדברים הללו בעצם קיימים להם בסביבת העבודה שאיתה הם עובדים, ובאמת מאגרי מידע ושאילתות וחיתוכים וחיפושים נכונים ולחפש בדיוק את מה שרוצים, כל הדברים האלה מבחינתי מתחברים לניהול ידע, וניהול הידע הזה אמור להוביל איזה שהם תובנות, וכמובן מושג שנקרא collaboration, זאת אומרת כל השיתופי פעולה ביניהם, במקרה הזה נדון, מדובר בבתי ספר, היכולת שלהם לשתף יחד מידע, היכולת שלהם לקחת את המידע ולשלוף אותו החוצה,